כן חברים, כיכר רבין, באתי לתמוך במחאה הכי צודקת שיש. אתה יודע למה אין לכם זכויות שוות? למה אתם מקום המדינה כבר 70 שנה בונקר על הזעתר. עוד שקית זעתר, מה ביקשנו? אתם רואים בחור דרוזי תמים, אני רואה את הבן של שריף. מחאת הקוטג' שהייתה, עבדה או לא עבדה? אז אני אומר, מחאת הלבנה. יש פה מחאה למען הדרוזים, אין פה עניין פוליטי או משהו, יאללה ביבי, נכון? ביבי נתניהו! לא, סטופ, סטופ, סטופ! כמה דרוזים הגיעו לדעתך למחאה? 50,000. וכמה מתוכם נגדים? מאיזה כפר, אדוני? מה? אני לא דרוזי. גם יש לך שפם. יש לי שפם. לא, אדוני, תורי, אתה עובר דרוזי. לספור את הצבעים. באת לבחות או ככה להעמיס איזה דרוזי מבולבל? לא יודע, אבל לא. זה שני צבעים נוספים. אה, זהו, לא הבנתי. חשבתי כל הידי יצא מהארון. אתה יודע מה אומרים על הגברים הדרוזים? מה אומרים? שיש לכם... או שזה אתיופים. לא ראיתי את הכיכר כזה כל כך לנהר. מי? רצח רבין. כן, מחאת הדרוזים, 10% דרוזים, 90% אשכנזים. אנחנו רואים זוג ליברלי שתומך. אנחנו חושבים שכל החבר'ה האלה, הדרוזים, הם אחינו. אבל לא היית נותן לבת שלך להתחתן עם דרוזי. כמו שאתם רואים אותו, בא לפה על גמל. האם מדובר בדרוזי או בוולטר ווייט? אתה עושה צחוק על חשבון הדרוזים. הדרוזים מצחיקים אותך? יש לך חבר דרוזי? מפתיע. כן חברים, זאת המחאה, המון קונפליקטים, המון אנשים, ומעריצה של אורן חזן. גול נפש!